אנחנו רוצים לעסוק בענייני עשרה בטבת. וכל חודש טבת. בגדול, לפי המקובלים, כל חודש יש לו איזה תיקון רוחני. חודש כסלו, חוש השינה, חודש טבת, חוש הכעס, חודש שבט, חוש האכילה, חודש אדר, חוש השמחה, הצחוק. וכל חודש העבודה לתקן מידה מסוימת. תיקון המידות, רוב האנשים טועים במושג תיקון המידות, וחושבים שלתקן המידות, מה הכוונה? יש לך מידה רעה ואתה מתקן אותה, ושקר וחזר. לתקן את המידות, הכוונה מלשון להתקין את המידה. גאווה היא דבר טוב, ענווה היא דבר רע. לפעמים, ולפעמים הפוך, לפעמים גאווה היא רעה וענווה היא טובה. השאלה, תיקון כל מידה זה לא מה לא לעשות, אלא זה בעיקר מה כן לעשות, כי מה תמיד, אם תדע מה כן לעשות איתה, יש גם, תוכל גם להכין מתי לא לעשות אותה. אבל נגיד, שפה של הרב חרלאפ קצת, שהכנה לפורים שמתקרב והולך, מי שעוד לא שם לב, ומי שאת האחוז האחד של השנאה שיש בלב של כל בן אדם בעולם, לא מוציא על המלאק, השנאה תגיע למקום אחר. תנו לי דוגמה מהתנך. מי לא לגמרי, שאול, איפה השנאה יצא בסוף? על דוד או נוביר הכהנים. נוביר הכהנים, שם הוא לא ישיר אפילו אחד. המלאק הוא ישיר אחד, שם הוא לא ישיר אפילו אחד. כלומר, כל מידה, מה זה? כן, איך קוראים לה? אלה שם עם דוד אחר כך. אבל לא נראה שהוא ישיר אותם, אבל בטוב. כלומר, אותו דבר זה הכעס. 99% מהמקורות על כעס הם נגד הכעס, 99% מהשיעורים בעולם הם נגד הכעס, יש שיעור אחד שצריך לשמוע אותו רק פעם אחת בחיים, זה השיעור שלפנינו. כלומר, השיעור אחד בעד הכעס. השיעור שמרכז את כל המקורות, טוב לדעת, אין עוד שום מקור ביהדות חוץ מהמקורות שמופיעים בשיעור הזה. כלומר, זה כל המקורות, מתי כן צריך לחוס. מי שאין לו את האחוז אחד של הכעס, שידע שכל השלווה שלו בעולם, זה שהוא אף פעם לא מתעצבן, זה שקר וחזב. זה לא עדינות, אלא זאת אדישות. כמו שכל אחד מחכה בשיעור שהרב יתעצבן, אתם מכירים את זה שנגיד, כל מי ששמע את אחד מתלמידי הרב טאו, או תלמידי תלמידיו, מגיע בשיעור לנצרות, ידע, נגמר השיעור. עכשיו עד סוף השיעור, נגמר, לא יהיה עוד נושא. כל מי שרוצה, נגיד, הדבר הכי, הרב ג'יאמי לא מזנה פה באזור, אמרנו לו, תעלה, כנס 5 דקות, כמובן תכנס 5 דקות לזה, להגיד שלום לחבר, להביא לנו איזה שיעור. הוא יושב לשתי דקות, ואז תגיד לו, תגיד, היה פה איזו שאלה, איזה נוצרי אחד, רצה לתת כסף לישיבה, משהו, אתה יודע שלך עכשיו עוד שעתיים שיעור, אתה יודע שלך, זהו, לא ילך לי פה עד, כי אם קהילה את דברו. כשאתה רואה מישהו עצבני על משהו, אז אתה יודע שזה שהוא תמיד רגוע, זה רוגע אמיתי, אבל אחד שיש כלום לא יקר לו, הוא אדם קר ועדיש. אז זה לא בעיה להיות רגוע, כי הוא לא... כמו שהברטנור המסביר, איזו גיבור כובש תצרו שנאמר, טוב ערך אפיים מגיבור, הוא מושל ברוחו מלוקי דיר. מה, פשוט טוב ערך אפיים, אדם שהוא סבלן, יותר מגיבור. אומר הברטנור, זה נשמע עבור את חסידי, אומר הברטנור, טוב ערך אפיים מגיבור, מתוך גבורה. ממה מתוך, מי שמכיר אותה. טוב ערך אפיים מתוך גבורה, שהרבה אנשים שלא הולכים על מכות, כי הם חלשלושים. זה בכלל אומר שהם מדינים, הם לא רוצים להתעסק, הם פחדנים. אחד שיש לו גבורה, אין לו בעיה, אין לו בעיה ללכת למכות, רק הוא ערך אפיים מתוך גבורה. כזכור, לא תמיד אפשר להגיד ממה מתוך, כמו שהרבה אנשים רצו לדרוש, טוב לי תורת פיחה, מאלפי, מתוך אלפי זהב החסף, שם זה לא הולך. לא כל מקום זה אפשר להגיד את הממה מתוך הזאת, אבל אז אנחנו רוצים לתקן את מידת הכעס. אין דרך לתקן מידת הכעס, בלי כמו אבי השם סינורה, מי שאין לו קצת סינה בעולם, כל האהבה שלו היא שקר וחזב. אם יש מקום שנראה שאתה שונא, כלשון הזוהר, כל רחימותה, דלק עשיר עם קינה, כל אהבה שלא קשורה איתה איזה קינה, היא לא, זה לא אהבה אמיתית, זה שקר. ועל זה אנחנו רוצים לדבר, זה הנושא, אולי אני לא יודע, שבוע הבא כבר ספר שמות, צריך להתקדם פרשת שבוע, אבל בגדול, בכל המקומות, שבוע שעבר, הבאתי את השיעור על עשרה בטבת על הכעס, והשבוע עברנו את השיעור נגד הכעס, השיעור ככה על המכה אסורה וזה. אבל זה נראה לי בכל מקרה, כל אחד שם פעם בחיים שכעס זה רע, לא, אתם זוכרים, כל עבודה זרה וזה, זה פחות חשוב. לא משהו זה אני באתי לעולם. כלומר, יש מספיק שעשו את העבודה הזאת בשבילי, אבל את העבודה על כן לכעוס, זה רק אנחנו היצרניקים יודעים להעביר. ואף אחד מרבותיכם לא יודע להעביר את זה כמעט, אז לכן אני לוקח את זה על עצמי. טוב, שזה אני באתי לעולם. טוב, אז בואו נתחיל. תראו את הכותרת של הדף. טוב לכעוס בעד חיינו. יותר טובה, ו... מקווה שיש מספיק דפים לכולם. יש פה דפים חלק, ככל שהכתב יותר צפוף, סימן שזה יותר מודרני, שעוד ועוד מקורות נכנסו, מי ש... גם הדפים הישנים... אה, זה דווקא טוב.
יש פה דפים שזה צד, צד אחד, לא יודע, זה נראה לי צד אחד, אלה, לא יודע. וכל אחד לפי דרגה דילה יקבל דף. זה גם טוב. טוב, אז אתמול היה עשרה בטבת. בשביל רובנו עכשיו עשרה בטבת זה הצום הכי פושט מכל הצומות, נכון? כלומר, לא, ברור זה צום רציני, זה גם רציני, ולא צוחקים על זה, וזה, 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 אבל בינינו מה קרה בעשרה בטבת? לא קרה כלום, התחיל המצור, כמה זמן המצור? שנתיים וחצי, כלומר, עד אב. השיעור הזה הראה שעשרה בטבת הוא הצום הכי חמור מכל הצומות. הוא הכי חמור, הוא יותר חמור מתשעה באב נראה עוד מעט. אתם יודעים למה הוא כל כך נורא? זה קשור, מי שהיה בשיעור על התרבות המערב לפני... השיעור האחרון, נכון שמסממים אותנו לאט לאט, שלב אחרי שלב? זה בדיוק אפשר לשיעור ההוא, אבל גם מי שלא היה, זה שיעור בפני עצמו. אתם יודעים מה הבעיה בעשרה בטבת? שלא קרה בו כלום. זה בדיוק הבעיה. לא שמת לב שקרה משהו. אתם מכירים את זה שזה רב מעביר שיעור, אומר, אתם יודעים מה היה היום? היום עבר בכנסת חוק בקריאה שנייה של תיקון לסעיף 416, אתה אפילו לא מבין על מה מדובר, עוד 10 שנים ותבין על מה מדובר. אבל לא רואים את זה ישר במציאות. אתה לא שם לב שקרה משהו, לפני גם משהו טוב אתה לא שם לב. נגיד, אבא שלי אוהב להגיד, אתם מכירים את אבא שלי, מי שנכנס שיעורים, אבא שלי יהודי גדול. הוא אומר, אתם יודעים מה הדבר הכי גדול שקרה בשנת תשס"ה? מה אתם חושבים שהיה בסמ"ה? ההתנתקות, הוא שטיף. מה פתאום? תשס"ה זה השנה שבה הריכוז היהודי הכי גדול בעולם הפסיק להיות באמריקה ונהיה בארץ ישראל. אני חושב שהיחיד ששם לב לזה זה אבא שלי בעולם. הוא אומר, זה הדבר הכי גדול שקרה, זה דבר עם שנים שהגלות נגמרת, זה... בסדר, היה גם איזה משבר קטן, ולא שזה לא נוגע לו, כי הוא בתור אחד מרבני גוש קטיף, זה מאוד נוגע לו ללב, הוא אומר, בפרופורציות, מה יקרה, מה תפל. בכל מקרה, לפעמים דברים עוברים לידינו, אנחנו לא שמים לב, וזה הבעיה של עשרה בטבת. נשאל שאלה שנוגעת למקום הזה יותר מכל המקומות היום, מתי, מישהו היה פה פעם, עד לפני, לא בחודש האחרון, בעצרת תפילה שעשו לרפואת מישהו? מי היה? סתם שאלה, שאלה מאוד לא יפה השאלה הזאת. תוך כמה ימים הוא מת? כנראה תוך שבוע, בן הסתם. זה בתוך שבוע. לא יודע אם הייתי פעם מייצר את תפילה, זה לקח אותנו משבוע אחר כך. כלומר, בעצם, תפילה על אדם שלא כמו מה שהיה לנו פה, שזה לפעמים באמת לכאן או לכאן, כל מיני חיידקים טובים, זה יכול להיות... מתי עושים תפילה לחולי סרטן בדרך כלל? כלומר, בעצם, לא נגיד את זה. לפי ההלכה, באופן פשוט התפילה הזאת היא ממש איסור הלכתי. מה שנקרא בלשון המשנה בברכות, הרי זו תפילת שווא. העסק כבר גמור, בעצם אתה מתפלל על נס. שלהתפלל על נס באופן פשוט אסור בהלכה. בסדר, אני אומר, אפשר להשתתף שם, זה טוב, אבל בעינינו זה כבר... לולא שהמצב היה עבוד, לא היה מארגנים עצרת תפילה בכותל. מתי היה יותר טוב לעשות את עצרת תפילה? מה אתם חושבים? שנתיים וחצי לפני זה, נכון? כשגילו, שלא יודע, יש איזה בדיקות, אולי שזה חשש למשהו שמה, אני אומר, מדבר כאילו בשפה הבוטה על אלוקים, גם לאלוקים יותר פשוט לעשות שם ניסים, נכון? הגמרא אומרת שדברים שסמויים מן העין, הקדוש ברוך הוא, אתה בא למדוד כמה תבואה יש לך, מה אומרת הגמרא? לפני שאתה סופר את התבואה, תתפלל, יהיה רצון שיהיה ברכה בתבואה שלי. למה? אחרי שמדדת וראית שם 100 טון, אלוקים לא יעשה נס שלך 150 טון כנראה. לפני זה הרבה יותר קל לעשות ניסים, אבל אחרי שהמציאות כבר, זה מאוחר מדי. אלא מה? מה הבעיה? שלא קורה כלום, שאתה לא מרגיש שקורה משהו נורא. כי בסדר, אתה רואה את הבן אדם עדיין הולך לידך. בסדר, שזה בדיקות שצריך לראות. זה בדיוק עשרה בטבת, זה בדיוק השיטה של התרבות המערבית ושל עשיו כל הזמן. אומר אבוד רם, זה אבוד רם מפורסם מאוד על עשרה בטבת, לא יפה להגיד, זה המקור היחיד שיש בעולם על עשרה בטבת. הייתי פעם בכנס, היה כנס של שיעורים על עשרה בטבת, רב אחרי רב עלה ואמר את אבוד רעם הזה, זה הפדיחה כבר, כל אחד הגיע, לא שמעת הוא שלפנה, וכל אחד דרש עוד פעם ועוד פעם לאבוד רעם הזה. אבוד רעם הוא כותב, שאם עשרה בטבת היה חל בשבת, היינו צמים בשבת. תשעה באב דוחים ליום ראשון. עשרה בטבת, צמים אפילו בשבת. בעצם היום הזה שמח מלך בבל. אומר התנחומה, בית המקדש נחרב בעשרה בטבת. אלא מה, לא רצה שימות בקור, שימותו בקור, בגשמים, דחה את זה לקיץ. שאלו שאלה. זה היה שם שנתיים וחצי של המדרש, אבל המדרש אומר באותו יום כבר נחרב את המקדש. נגיד זו שפה אחרת, אם לא התעוררו לתשובה, כשטבעת החנק סביב ירושלים נסגרה, מתי התעוררו בתשובה? אם לא אז, אז מתי? אז בעצם כבר העסק היה גמור, לקח לך שנתיים וחצי לראות שבית המקדש נחרב, ואין הוא נחרב כבר באותו יום. לא יודעים להתעצבן בזמן,
לא יודעים להתרגז בזמן. כמו שדיברנו פעם, לשים קווים בשיעור הקודם. אתה לא יודע, אתה להגיד חלס. אם אתה לא יודע להגיד, זה יבוא לך שלב אחרי שלב. ואומר השם ישמעו את זאת עבודת חודש לבית. חוש הרוגז, לכעוס במקומות הנכונים. בואו נדלג קצת. פרשת שבוע שלנו, פרשת ואיך יעקב אבינו נפטר, הולכים לקבור אותו בארץ ישראל. מי זוכר מה היה במסע הלוויה של יעקב אבינו? יפה. מה הסוטה, דף י' ג' נופיע לרוב, על הדפים, דף י' ג', סימן ימותו גויים, ככה אמרו פעם הקיצונים. דף י' ג', באים לקבור את יעקב, בא אסתיו מהקבר, אומר, זה החלק שלי, זה הקבר שלי. אומרים לו, לא, אתה מכרת, אומר, את הבחורה מכרתי, את החלק בקבר, בבית המכפלה, לא מכרתי. אמרו, שיהיה נפתלי, אלא שלוחה ילך להביא את השטר ממצרים, עד שנפתלי הולך, בינתיים חושים בן דן. חודש טבת זה החודש של שבט דן, כל חודש שלו את השבט שלו. דן מלשון דין, הכעס בעולם. מי זוכר שם, איפה אנשי דן כעסנים, מי זוכר? רגזנים? תחשבו טוב. הם בספר שופטים, יותר אני לא עוזר לכם. שמשון, עצבני, הוא היה עשה הרבה דברים טובים, אבל איפה הוא שזה אנשים חמומי מוח? נו, עם מיכה, מה יפה? מה עם מיכה? באים אתך חמישה אנשים, וזהו, וקולטים, אחר כך אומרים, כשכתוב שמיכה יוצא מהבית, מתחיל לצעוק. אומרים לו, תיזהר, אנשים פה רגזנים. שתוק, חבל שישרפו לך את הבית. טוב, הירדן שיורד מדן, הגמרא אומרת שהירדן זה הגבול הרוגז בעולם. רבי יוחנן שמע שמישהו רצח את חבר שלו, תמה, אמר, נתתי לך שם לב רגז, בחוצה, אז עוברת ישראל, אמרו לו, לא, זה היה אחרי הירדן, בצד השני של הירדן. אחרי הירדן שיורד מדן, דן הרוגז בעם ישראל. חושים בן דן, שהיה לו חושים יהודים בריאים, אומר נביא למה? אומרת הגמרא, הוא היה חירש. בלשון הגמרא, יקירן עודנה. מה קבלה יקירן? מה זה יקר? כלומר, יקר, אני חושב, זה כמו כבד, כמו כבד שמיעה שאומרים, אבל יקר זה חשוב, חסון ויקר, נכון? אז הפשט שמה זה כבד שמיעה, כלומר, שמיעה טובה, מה הכוונה? בלשון, סון סגי נאור. סגי נאור זה להגיד אור גדול, זה הפוך. אנחנו אומרים, בדיוק הפוך. אנחנו לא מבינים את המושג סגי נאור, אנחנו אומרים אותו כפשוטו. אדם עיוור, הוא רואה טוב. אדם חירש, מי שמכיר למעשה משבעה קבצנים של רבי נחמן, בשבע ברכות, בברסלב נוהגים כל יום השבע ברכות ללמוד את אחד מהקבצנים, אז הוא רצה מתחתן, וכל יום מגיע קבצן אחר, עם מום אחר, ומברך אותם שיהיו בעלי מום כמוהו. ירצון, תהיו חרשים כמוני, עיוורים כמוני. ואתם חושבים שאני עיוור? אני לא עיוור כלל. אני רואה טוב מכולם, בשביל לראות טוב, אני לא רוצה לבזבז את העיניים שלי על שטויות. בשביל לשמוע טוב, אתה צריך לא לשמוע שטויות. הוא היה היחיד שמה ששומע טוב. כמו שבהלוויה של הרב חנן פורט, אז דוד שלי, שם היה, גם היה חם, ודוד שלי היה קשור, הוא קצת כבר התרגל, התעלף דוד שלי. איתו, בסדר, תו לו, לשתות, הכל בסדר. ואחרי כמה דקות הגיע איזה מדעיסט, שמע שמישהו התעלף, אז הוא הגיע, אמר שנייה, מי לא הרגיש פה טוב? הוא לא הרגיש טוב? אבא שלי אומר לו, אתה לא מרגיש טוב, הוא היחיד פה שמרגיש טוב. מי שמרגיש טוב, הוא לא מרגיש טוב. הוא מרגיש טוב, ולכן הוא התעלף. יש כאלה שלא מרגישים טוב. חושים מדן היחיד שאל נשאר, שמר על החושים שלו בריאים. אמר, מה זה? עד ששאל מה קורה, אמרו לו, סבא עושה בעיות. אמר, מה, פה יהיה מוטל בביזיון? סבא מוטל בביזיון פה, עד שילכו להביא שטר? תפס מקל, הוריד לסב את הראש, גלגל הראש של סב לרגלי יעקב אבינו, פתח יעקב אבינו את רגליו וחייך, אלנו דכתיב ישמח צדיק, יחזן הקם, פעמה ויחץ בדם הרשע. עד כאן הגמרא. שואל המהר"ל, שאלה קשה. איפה שמעון? איפה לוי? איפה כל הגברים? איך אף אחד לא הוריד לסב את הראש? עד שהנכד חושים צריך להתעורר? אומר המהר"ל פשוט מאוד. התחלת לדבר עם הסב? הפסדת כבר. התחלת לדבר איתו? דומה ליצר הלשון מעורר. הוא צלצל, אמרת, מה קם? שאלת אותי, רבע שעה לפני התפילה, חמש דקות, אני... התחלת להתלבט, אולי אני אקום למאה ששמונה ביישוב, אחר כך יהיה יותר כוח בסדר ללמוד. התחלת את החשבון, אתה עבוד כבר, אין לך... התחלת לדון איתו, כבר הפסדת כנראה. אמרת לסב, תשמע, זה לא בסדר, זה... הוא מחר... אתה מחרת את החלק, הוא אומר, תשמע, לא מחרתי. מה, אתה יכול להגיד לו, שנייה, בעצם אז הצבנת אותו לפני חמש דקות? אין דבר כזה, תעוף מפה. התחלת לדבר איתו, אומר לך, תביא אותו שטר ממצרים, שלחת מישהו להביא את השטר. אתה יכול להגיד פתאום אחרי עשר דקות, מה זאת אומרת? אין דבר כזה, אנחנו לא מחכים שהוא יחזור, אנחנו מעיפים אותך מפה, מביצים לך. כמו שאמרנו פעם קודמת, אין בן אדם אחד בעולם שיכול לראות בבן אדם תוך כדי שהוא מדבר אליו. אתה מדבר, כבר הפסדת. לא שמת גבול בזמן? אין לשים גבול אחר כך, היה רק אחד. קראו לו חושים בן דן. הוא לא היה בדו שיח. הוא היה חירש, הוא לא...
הוא פתאום שומע את כל הסיטואציה ביחד, לא יודע, בשפת החרשים, בשפת הסימנים הסבירו, לא אמרו לו, יעקב צריך לקבור אותו, עשיו עושה בעיות, הלכו להביא את השטר, הוא אומר, שנייה, שאני לא הבנתי. כשאתה אומר את זה לאט לאט, זה נשמע הגיוני, אחרי שדן די מסער, הוא טוען טענות, ואתה ענית לו, ואתה... זה פתאום נשמע לך הגיוני, הסיפור הזה, שרגוע עכשיו כמה ימים עד שנפתלי יחזור ממצרים. יש אחד שמע את הכל על ההתחלה, אמר, זה לא הגיוני בכלל, והוריד לו את הראש. מתי זה קרה? בתחילת חודש טבת. יעקב אבינו ויעקב נשא סוכותה, כתוב שיעקב נפטר באלף של סוכות, 70 יום הספידו אותו במצרים, חנתו אותו עד מתתוו תשרי, 70 יום עד איפה זה? חנוכה, בדיוק חנוכה. חנוכה עוד 7 ימים אבל בגורן העתד, עד חודש טבת, עוד כמה ימים הלכו, לא יודע, בדרך שם בחודש טבת, אז חושים בן דן, בעל חודש טבת, השתמש ברוגז הטוב, בחושים הטובים, הוא ידע מתי להתעצבן, ברגע הנכון. ומי שלא ידע להתעצבן בזמן, לא צריך להתעצבן אחר כך. היה מאוחר מדי כבר להתעורר. פעם, אתם מכירים שהולכים מכות עם ארסים בעיר? אתם מכירים את הספורט הזה? מי שמכיר את העולם הזה, אז זה תהליך, זה לא קורה בבת אחת. זה יש לו קצת מילים, יש קצת כללות, הדחיפות, יש איזה סדר לה, גם למריבות. אח שלי התאום, הוא למד בכוכב הסחר, והם היו עוברים מדי פעם להגיע ל... להעיר, בדיוק הם עמדו לנסוע, הגיעו איזה חבורה של ארסים, התחילו מה, אתם עושים פה, מה... אך שלי קלט לאיפה עסק הולך ככה, והם היו שם מיעוט, והיה שם... אך שלי תופסת אחד מראשיה, אומר לו, תקשיב טוב, עוד 10 דקות אנחנו צריכים לזוז, אתה רוצה מכות, אין לנו זמן לקללות, בואי עכשיו מכות לשובר אותך, תוך שאני אומר, בסדר, בסדר, הכל טוב, לא... אם אתה יודע לשים את הקו הזמן, זה פשוט, אתה לא יודע לשים את הקו הזמן, מסובך מאוד להגיד, שנייה, בעצם התעצמנתי על מה שעמדה לפני 5 דקות, אין דבר כזה. מי שלא על המקום ידע לחתוך משהו, קשה לחתוך אחר כך. זה השיטה תמיד. הנמצא לא יגיב מיד, הוא לא יגיב אחר כך. השיטה זה לדעת לחוס. ומי שאין לו את החוש הזה, כמו שכתוב, ירגיז אדם יצרתו לצערה, בדיוק בדף היומי. זה יש מקומות להיות עצבני. כי דברי הרבים, יעשה עצנא, אי אפשר לנצח את היצרה, אם לא תסנא אותו. יש מקומות ששם צריך להפעיל את השנאה בזמן. בואו אנחנו ממהרים מאוד, בואו נדלג למקום מאוד מפחיד בעיניי. שתמיד שאני מספר עליו, אני מפחד קצת מהקפדה של תלמידי חכמים. לא עוד מקור אחד. אנחנו רוצים לקרוא את אלשיך הקדוש, ושם זהו, הזמן עוזל. לפני זה, נגיד עוד דבר אחד, דבר אחד קצר ונגיע לאלשיך. שאול המלך, כתוב שהוא, מלכותו לא הייתה חלשה, למה? שאול לא ידע להתרגז בזמן. איפה שאול לא ידע להתרגז? כתוב מינו את שאול להיות מלך, ואז כל מיני אנשי בני בליעל אמרו, מה יושיענו זה? ויהי כמחריש, מה? לא, הוא אדם ענב, שאול. לא. אחר כך המלחמה הראשונה של שאול, מה אם היא זוכר? לעזור לאנשי יבש גלעד, אם נחה שם, תורידו, תוציאו עין אחת, וזה שאול... שם ידע להתעצבן בזמן שאול, נכון? לקח צמד בקר, ניתח אותה, אמר מי שלא מגיע עכשיו, זה ככה יעשה לבקרו, מנצחים את הקרב. ואז אחרי שראו שהוא גבר, כולם אמרו, איפה אנשי בני בליעל האלה שדיברו עליו, אז בואו נפרק אותם. שאול אומר, לא, עזבו. כתוב שהוא נהנש על זה. אנא, אתה מלך. יש מקום מאוד קרן, צריך להעמיד אנשים על המקום שלהם. ככה שם ישמעון אומר, דוד המלך הוא ממואב. שאול היה דוס מדי, הוא היה צדיק מדי. מואב! יש איזה כוח של גאווה שצריך שתהיה במלכות ישראל, כי מלך צריך לדעת לעמוד על כבודו. זה בהרבה נויון, מי שרוצה יראה. שהוא מדבר שם על המקומות שצריך לכעוס. יש לפעמים שכר גדול וכעס. אל תהיה מתוק, פן יבלעוך. לפעמים אתה צריך לדעת ל... יש איזה... ניסוי עושים את הרבה פעמים לילדים. נגיד אתה איזה אברך פה נוסע, וכי שתהיה... הילדים ישנים, שתהיה בבית, בייביסיטר. תודיע לו אם הם מתעוררים, לא יודע, כולם ישנים. עושים ניסוי, אומר, נגיד אתה 30 שקל שעה, סבבה, אתה שם, אה? הוא מתקשר אליך, אומר לך, תשמע, יש מצב, זה כבר שוטף כאילו, אתה בבית, אתה שוטף? שוטף, לא. מה, תגיד לו, לא, לא נעים. אומר לך, תשמע, יש כביסה מהמכונת כביסה, אתה יכול להביא למייבש? אומר לך, תשמע, יש מצב, אתה שוטף את הבית? כאילו, מתי תגיד לו? זה מסובך מאוד. להיות איש חסד ופרייר, יש איזה גבול, זה מסובך לדעת מה הגבול. לפעמים אדם לא יודע להגיד לו, הוא לא יודע לעצור בזמן. אלשיך הזה מפחיד מאוד. הוא מזכיר את לפני 15 שנה, אחד לאחד. זה מפחיד מאוד לדבר עליו. תמיד אני ירא כשאני מלמד אותו. כל סיפור ההתנתקות לנגד עינינו, כל שיטות הרבנים בהתנתקות, מופיעות באלשיך הקדוש. מרדכי היהודי, כבר צריך להתכונן לפורים. מתי הוא שומע על הגזרה, באיזה תאריך? מתי יוצאת הגזרה של המן?
מתי הוא מפיל את הפור? י' ג' בניסן. נופל לו הגורל למתי? י' ג' באדר עוד שנה כמעט. שנה מעוברת הייתה כתוב בירושלמי. זה היה באדר ב' כנראה. עוד 12, מחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. מחלוקת, אם זה שאומרים אדר א', אדר ב', זה כבר שיהיה פורים קטן, נדבר על זה. רק מה הדיוק הפשוט? מחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. חודש 12 הוא חודש אדר, סימן שמה? שיש גם את החודש ה-13 אדר. זה אחרי זה היה באדר א', שאתה ירושלמי, יש אומרים זה היה באדר ב'. בכל מקרה, אז כדוע, כשיש פורים קטן, יש אדר א', תמיד אנחנו דורשים את ככה, ואחרי שהוא עובר פורים קטן, אתה אומר, מה, פשוט, לפי כמה פוסקים זה באדר ב' היה, אבל בכל מקרה, מה מרדכי ישר עושה? הוא יזעק זעקה גדולה ומרה, עסק באפר, מתחיל לצעוק כמו משוגע ברחובות. שואל על שכה הקדוש, מה, אתה לבד מרדכי בעולם? מה, אין עוד אנשי ציבור, אין רבנים? אתה מלחמה שלך לבד, אתה יוצא לקרב לבד? אלשך מזעזע, אומר מרדכי ידע בדיוק מה הרבנים יגידו לו, אם הוא יתייעץ איתם, וידע שבגללם זה גם יקרה בסוף, אם הוא ישמע להם. לכן הוא לא רצה להתייעץ עם אף אחד. כי הוא ידע שהם יחריבו את זה בסוף. טוב, שנייה, אני לוקח אומץ שנייה לקרוא. זה כמובן הכל בזהירות וזה, כמו תמידי חמים, אבל זה ממש, זה ממש להראות איך השיטה, כשדיברנו לשבוע שעבר, השיטה של לסף שלב אחרי שלב. זה השיטה תמיד, לסמם את יכולת ההתנגדות. בגדול זה התפקיד המבוגרים, תמיד להיות גורמים ממתנים בעולם. לפעמים האנשים יותר פשוטים, יש להם חושים בריאים יותר, והאנשים הגדולים, האנשי השכל, אומרים, טוב, לא בטוח זה העיתוי הנכון, צריך לחשוב, צריך לראות, וככה בדרך כלל אתה מחבא כל איזה רצון של קודש. לפעמים הנוער יש לו באמת, הוא פזיז, אבל זה נושא כבד, הנושא הזה בוא נקרא בעל שכה הקדוש. והנה אמר בליבו, אם אין ישראל שווים עד השם אלוקנו, תשובה שלמה, מה נועיל כי נפגע בו? הוא עכשיו בגלות בבל, נכון? הוא יודע מה קרה בחורבן הראשון. מה קרה? התחיל החורבן, יצאה הגזרה לירושלים, אף אחד לא התעורר בזמן. הוא יודע, בסוף זה יקרה, זה ייקח זמן, אבל זה יקרה בסוף. מה הפתרון? הוא לנגד עיניו עומד עשרה בטבת. שנייה, מי זוכר? מה היה בעשרה בטבת? התחיל המצור שיטה ראשונה? שיטה שנייה? לא, זה יודע, תמות, הגיע שמועה לעיר. צום הרביעי, צום החמישי, צום השביעי וצום העשירי על בית יהודה ששון לנו שמחה. אומרת, מה צום הרביעי זה עם תמוז, החמישי זה שיטת רבי עקיבא, זה תשעה באב, השביעי צום גדליה, העשירי התחלת המצור. אתם מבינים את השאלה? י' עם תמוז, תשעה באב, צום גדליה, זה כאילו לפי הסדר הכרונולוגי, ואז הצום העשירי הוא בעצם על ההתחלה. זה לא יוצא לפי הסדר הכרונולוגי, נכון? יוצא רק לפי סדר החודשים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ואני לא פה אומר כמו רבי עקיבא, אני דורש אחרת. צום הרביעי, זה מופיע פה מאחורה, מי שרוצה לראות. צום הרביעי, זה י' תמוז, צום חמישי, תשעה באב, שביעי, צום גדליה. צום העשירי, זה אחרי חצי שנה שהגיע השמועה לעיר על חורבן בית המקדש. ועשו יום שמועה כיום שריפה. הם שמעו שלפני חצי שנה נחרב בית המקדש. הם הבינו למה הוא נחרב, כי לא ידעו להתעורר בזמן. מה התיקון של זה? הם שמעו בתשעה ונחרב בית המקדש, מה הם אמרו? אנחנו צמים היום, לא דוחים את זה לעוד חצי שנה את הצום. נצום גם תשעה באב. אנחנו, עכשיו הלב שלנו בוער, אנחנו עכשיו עושים את זה. כמו שתמיד, לא יודע, הייתה הלוויה של מי שאומרים, רוצים לעשות איזה מיזם, בית נוער, ביישוב, לעילוי נשמתו. בהלוויה אתה יכול לתפוס את כולם. אחרי שבוע לחפש את האנשים, לרתום אנשים אחר כך, כשהלב, הלב, זהו, אדם כבר, אדם מתקרר. שבוע שעה סיפרתי לכם, נכון, על לוחם דובדבן סיפר לי שאמרו להם, אם הלילה אתם מגיעים למחבלים, תנו להם כדור בראש. יעלה השחר, צריך להביא אותם לבית משפט. נגמר, אדם כבר התקרר. זה התיקון, לעשות יום שמועה כיום שריפה. שמעת את השמועה? עכשיו תתעורר. אמרנו, אבו דרם אומר שמתענים אפילו בשבת. על מה מתענים בשבת? יש רק עוד דבר אחד. חוץ מיום כיפור, שזה תענית חלום. למה? אדם קם נפשו עגומה עליו, מתענה אפילו בשבת, ואז ביום ראשון צריך להתענות על זה שהוא צם בשבת. למה? למה לא לדחות ליום ראשון את התענית? נו, תחשבו לבד. מה? עכשיו אני עגום, עכשיו אני דואג. אין דבר כזה לדחות את זה. עשרה בטבת זה להגיד זה עכשיו. אל תגיד לי, בסדר, יש עוד מלא זמן, נכון? תחשבו, איזה עיר מבוצרת, שנתיים וחצי עומדים במצור. כמויות משוגעות של אוכל כנראה. איך נגמר המצור הקודם על ירושלים, מי זוכר? 185 אלף ביום אחד, מה? כאילו, אתם יודעים מה יקרה בשנתיים וחצי? פתאום מלך בבל ישמע שהקסדים, לא הקסדים, הפרסים מרדו, פתאום הבן שלו ימרוד, יכול להיות כמו לקרות מלא דברים. הם אמרו, אנחנו מתעוררים עכשיו, לא דוחים יום אחד.
עשרה ימים ניתנים בשבת, זה כמו תענית חלום, זה עכשיו. אומר השייח הקדוש, עכשיו תקרא אותו, זה יהיה מובן. אמר, אם לא יחזרו בתשובה עכשיו, אם לא עכשיו עושים צום וזעקה, זה לא יקרה אף פעם. עכשיו כולם אומרים, יצאה הגזרה, ישב שם תקן שלושה ימים צום. שם שלם, תוך כמה זמן המן הרשע מתנדנד על העץ, מי זוכר? באיזה יום תלו את המן? כלומר, תוך כמה ימים? י' ג' ניסן יצא הפור. תגידו סימן לכל החיים, עד שכחו אותו. וישבות המן ממחורת. המן שירד במדבר, כתוב שבת ממחורת הפסח. גם את המן הרשע השביטו ממחורת הפסח. א' של חול המועד, תוך שלושה ימים המן הרשע תלוי, מתנדד על העץ. מחלוקת שלושה או ארבעה ימים. יש שם... י' ג' מתי הצום? האם באותו יום כבר התחיל הצום י' ג' ד' ת' ו' או י' ד' ת' ו' ת' ז'? ביום השלישי, ביום השלישי, יש שם משתה הראשון, בואו מחר יהיה עוד פעם, ביום הרביעי המן הרשע תלוי על העץ. או ת' ז' או י' ז'. תוך ארבעה ימים כל הסיפור של פורים נגמר. זה כשיודעים לתפוס את המומנטום בזמן. מרדכי ידע מה רבנים ינסו לעשות. יש עוד שנה, נכון? תשאו, עכשיו יש גזרה על עוד שנה. מה, עכשיו תתחיל לחסום כבישים עכשיו? תפיל את הממשלה עכשיו? יש עוד מלא זמן! יהיה עוד בחירות, יהיה עוד מלא דברים! מרדכי ידע, זה השיטה. המלך אשר ככה בדרך לקרר אותך. נכון, שבוע שעבר נראה לי שאלתי אתכם אם אנחנו עוזרים לוורשה, לתחילת השואה? שאלתי אתכם את זה? שאלה פשוטה, אתם זוכרים שהשואה? הסיפור יושב לכם בראש, אני מביא פה חללית הזמן, כמו שיש במיליון קומיקסים כאלה ובמלא ספרים כאלה, מחזיר אתכם לוורשה 1939. אחרי שההיסטוריה בראש לכם, כמה אתם חושבים ישרדו מהחדר הזה? לי פשוט שאפילו לא אחד, אני חושב את האמת. אולי אחד, שני גג. כלומר, כמו כולם, כמו האחוזים של כולם. למה? בהתחלה יש רק... אני שואל שאלה פשוטה, מה השלב שאתה לוקח את המשפחה שלך? 200 קילומטר בתוך היער בשלג, מתחיל לחפור עם הידיים, בורות שמה, ולעשות נגלות של ביסקוויטים לתוך הבורות. מוכר את כל החפצים, את כל הרכוש. בחורף הראשון, שרק היהודים צריכים ל... לא יודע, אסור לפתוח עסקים ב... לא יודע, זה... אתה אומר, טוב, נרוויח חורף אחד פחות, למה להיות שש שנים עכשיו ביערות? שום דבר הוא לא קורה בבת אחת, כל דבר קורה שלב אחרי שלב. להצליח לתפוס את המומנטום, להבין מתי זה... עכשיו הגיע הזמן להשתגע? זה מסובך מאוד, זה קשה מאוד. לשים את הקו זה מאוד מסובך. כמו אם יצא הרעה, קשה לדעת לשים את הקו. בואו נקראת על שייך הגדול, שזה מה אני מדבר. על כן ראה בקטע המודגש. הוא אמר, אם לא עם ישראל יחזור בתשובה, לא יעזרו כל התפילות. צריך לעורר את עם ישראל. הדרך היחידה, אם זה לא יהיה היום, זה לא יהיה לעולם. אם לא נשתגע היום, אף פעם לא נשתגע. על כן רבי התקין את כל הדברים המתמיים, אשר עשה ושקים ברחובות ושק ואפר. והוא כמר בליבו, לא, אני, מה יקרה? אם אני קורא, אני עליהם. יעמדו יחדיו כל היהודים ששנה בירה. יבואו כל הרבנים, כל אנשי הציבור. בוא נעשה אספת יהודים. לחשוב מה עושים עם הגזרה. יש עוד שנה, צריך לחשוב מה עושים, מה הדרך פעולה. אני אגיד להם, צריך איזה יצא. אתם רק הדגשתי לכם את זה יומר, וזה יומר, וזה יומר, וזה יומר. בוא נדלג, נקרא את זה אין לנו זמן. זה יומר. תשמע, נראה לך באמת שהמלך מתכוון מה שהוא עשה? דרך אגב, זה שלב, גם אני הייתי, לפני 15 שנה, גם היה שלב שהייתי בשיטה הזאת. הוא בנה את כל יהודה ושומרון, הבן אדם. אבל יש לי תמונה איתו, הוא היה אצלנו בבית במורג. מה הוא בנה את כל יהודה? התיישבות. הוא הכי, הראש הממשלה הכי פנאט, מי שיודע שהיה במדינת ישראל. כשהוא נהיה ראש הממשלה, ערבים בעולם השתוללו, אריק שרון עכשיו הרוצח, איש רוצח המלחמה הכי גדול שהיה במדינת ישראל. מי יודע למה, על איזה אירוע? סבא ושתילה, יפה, יו, הצלת את המצב. הנוצרים והמוסלמים בלבנון, צה"ל ידע מתי לשפר עמדות לאחר, לתת להם לשחוט אחד את השני שם, איזה... בן אדם הכי משוגע, אתה אומר, הוא חבר, הוא ככה עם קצל, עם כל... הוא ידיד ההתיישבות. יש לחצים פוליטיים, יש בסדר, יש עוד שנה וחצי, זה כל זה לחצים, זה לא באמת יהיה. הוא לא באמת להתכוון לזה. הוא מתכוון להראות, כמו הרבה ראשי ממשלה, עושים כאילו הסכם לשלום, בסוף הערבים לא רוצים, בסוף יהיה בסדר. ככה יש כאלה שיגידו, שלא באמת הוא מתכוון לזה. מה זאת אומרת, להרוג מלא בממלכה שלו, למה? שהם טובים, יהודים, למה שיהרוג אותם? אמן קצת לחץ עליו, בסדר שמה... הוא אומר אמן, כן, אחר כך הוא יבטל את זה. יש כאלה, יגידו, מה זאת אומרת? יש עוד שנה שלמה. מה, תתחיל להשתולל עכשיו? בוא נחכה, כמה, נראה כמה זה רציני. אחות לנו בבית המלך.
המלכה יהודיה, זה גם השקרה בסוף, נכון? המלכה באה אליו, סדרת כל העסק, מה כזה... מה הלחץ בכלל? מה, שזה מה שיהיה בסוף? לא יודע שאסתר יהודיה? כן. אפשר להגיד, מרדכי יודע לפחות, שאסתר יהודיה? מה, מדברים עם... תראה איזה רציני, דבר, יש עוד דרך מילות, נכון? מה, המן רוצה להרוג את המלכה? את כל היהודים, הנורמלי. יש כאלה, מה זאת אומרת? יש שרים, יש חברי כנסת. אפשר להסתדר איכשהו. וזה יאמר כמתחסד. ויש את הצדיקים שיאמרו כצדיקים. יהיה דבר כזה? לא יתוש השם עמו. אחרי ניסים נפלאות שעשה איתנו, לא יכול להיות שיהיה דבר כזה. השם לא ייתן דבר כזה לקרות. בסדר, הוא רוצה, רוצה קצת לעורר אותנו וזה, בטוח זה יעבור. מה? למה? אתה שואל במגילת, במגילת אסתר. לא, איך הם אומרים את זה כאילו? או, האמת שבבית ראשון, באמת, מי שזוכר, הם לא האמינו שזה יקרה. חל השם הם היה. השם לא ייתן שישרפו לו את הבית. בית ראשון, אפילו לא ידעו שיכולת אופציה כזאת שיהיה ממש חורבן. לא נשמע להם הגיוני שהשם ייתן שישרפו לו את הבית. לא נראה להם הגיוני שזה יקרה. אבל גם אז, בסדר, היה חורבן. פה מדובר להרוג את כל היהודים. תגיד לי, נראה לך שירגו את כל היהודים בעולם? עכשיו, תחות בתורה, לא מאסתינו, גלתים לחלותם. לא היה דבר כזה בחיים. המלך גזר להרוג את כל היהודים ביום אחד. המן הרשע, סליחה, המן הרשע גזר. המלך, בטוח זה לא יהיה. מי שזוכר, היה שיטה. זה נושא כבד, המחתרת היהודית, שרצו לפוצץ את הר הבית, מה היה הסברה? הרב טאו העביר שיחה קשה על הסברה הזאת. היה שם, הרב טאו קורא לזה מתמטיקה רוחנית נראה לי. אנחנו מפוצצים את הר הבית, מה יקרה תוך יום? עד 100 מיליון מוסלמים, כל העולם יעלו עלינו, נו מה יקרה? זהבה גלאון, תתפוס נשק, תרוץ לגבול. כאילו, אנחנו בצרות, עם ישראל, זה הקדוש ברוך הוא עושה לי. לא יודע, יהיה בסדר, נכון? לא יותר שישה מומו, ייתן שישמידו אותנו פה. בוא נביא את אלוקים לקצה. אנחנו לא עושים דברים כאלה. יש שיר על שיחה של הרב טאו, מחתרת היהודית, לא נשתח דברים כאלה. בכל מקרה, לא יהיה, לא יכול להיות שיהיה דבר כזה. בטוח היה איכשהו איזה ישועה. היה לא תהיה. כמו שהרב יורם אמר, אם תהיה התנתקות תקראו לי יורם. הרב יורם אמר לשכן שלי, אמר לו, תמכור את הבית שלך בירושלים ותבנה בגוש קטיף. פה היה פה ברכה, היה פה... הבן אדם הפסיד את כל הכסף. אחרי התאריך של הפיצויים. לא יכול להיות שיהיה. ומרדכי ידע שבגללם זה יהיה. ותוך שנייה הוא תחיל לצעוק ברחובות כמו משוגע. ותוך 3 ימים המן היה תלוי על העץ. תוך כדי השואה, אנשים אמרו שלא יהיה. הונגריה, מי שמכיר את הונגריה, 1944. כשיהודי הגיע לרבי מבעל, זה אומר לו, אתה אמרת להישאר. אמר, תשמעו, רק תשמעו משפט, שלא יקרץ ורלין לזלזל בצדיקים. הבלזר אמר לו, היו צדיקים שלא ראו טוב. לי הראו מהשמיים, אבל הראו לי הכל אחרת. לא סתם אמרתי, אני ראיתי מהשמיים, הכל אחרת ראיתי. אם אתה לא יודע להתעורר בזמן, לפעמים מסובך מאוד לדעת להתעורר. אני זוכר, בזמנו, הרב אבינר אמר, אנחנו לא אנשים אלימים, אנחנו שעובדנו את המדינה ואת הצבא, אנחנו פשוט שביום שיסגרו את גוש קטיף, אנחנו נלך כל אחד מהבית שלו, נצא לרחובות, המדינה תעמוד, מיליון אנשים ברחוב, לא אפשר לעשות כלום. בלי לריב עם אף אחד זה יקרה. הוא צדק 100%, אתם יודעים למה זה לא קרה? כי עד היום לא סגרו אפילו יום אחד את גוש קטיף. אף פעם לא היה את היום שנסגר גוש קטיף. בהתחלה מותר עד 5,000 אנשים ביום. אחר כך מותר רק לשמחות, להכניס אנשים. אין אף פעם את הרגע שאתה יודע, זהו, זה עכשיו. כל דבר קורה שלב אחרי שלב, זה תמיד אמרנו השיטה שלא יהיה קו, שלא יהיה חף, אני תוכל להתעורר. איך התחילה עוד שבוע עבודת הפרח עם פרו? שלב אחרי שלב, התחלה בפרח. אחר כך, בשיא הגלות, אתם יודעים מתי זה? כשמשה ואהרון מגיעים אל פרו, אומרים לו תגיע את עם ישראל, מה פרו עושה? עד עכשיו היה לכם מכסה, נותנים לכם תבן, אתם צריכים לעמוד במכסה, מעכשיו? הרב התנאים, אתם גם צריכים לאסוף את התבן וגם לעמוד באותה מכסה. באים שוטרי בני ישראל, תראו, זה הקצה של הגלות. שוטרים אומרים, מה זאת אומרת? לא בסדר, הרע בתנאים. זה שאנחנו עובדים מהבוקר עד הערב, זה בסדר, אבל מה זה פתאום כאילו ה... לא פייר, אתה מקצין קצת את השיעבוד. כמו זה שאני עבד, זה כבר בסדר, אדם מתרגל לזה שהוא עבד. מי שלא יודע לכעוס בזמן, להתעצבן בזמן, כל דבר גרע יוכל לאט לאט להיכנס אליו. פשוט בשלבים. כמו שדיברנו פעם קודם, זה על הזרם הנער ששוטף, לאט לאט פשוט. אתה לא שם לב שאתה מושפע. גם דברים שלא נגרים לך הגיונים עכשיו, עוד 10 שנים זה יראה לך הגיוני. ואז דיברנו לי לשחות נגד הזרם. חייבים קצת מידת הכעס, חוש הרוגז בתוכנו לקנות אותו. אבל כמו שאמרתי, 99% מהקנאות והרוגז היא רעה.
אבל יש את כמה מקומות שבהם צריך לדעת לתפוס את ה... לעצור בזמן. בשביל זה צריך כמובן זקנים לבנים וארוכים להתייעץ איתם, אבל לפעמים הזקנים הלבנים זה גם לא פשוט, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לדעת להתעורר בזמן. גיד שבס, גיד שבס, גיד שבס.